עונת החגים היא גם עונת התלושים. מאות אלפי ישראלים תלויים בהם. בעמותת חסדי נעמי מצאו פתרון יצירתי של חלוקת תלושים ללא מגע באמצעות רחפן. הכתבה של מאיה איידן. מה אתה אומר, אמיר, על זה? יפה. עירית חיכתה היום ליד החלון כדי לקבל את התלושים לקראת ראש השנה, שבחלונה הופיע רחפן ועליו מעטפה. עמותת חסדי נעמי מפעילה בימים אלה את פרויקט חסד משמיים, רחפנים שמחלקים כרטיסים נטענים ותלושים למשפחות שזקוקות לעזרה. במקום שהן יגיעו לעמותה, הן מקבלות את התלושים בלי לעמוד בתורים ובלי להתקהל. הם הרימו אותי, הם הרימו את הילדים שלי. הילדים שלי רואים היום אוכל, הילדים שלי מצליחים ללכת לקנות בגדים. עירית עובדת עם קשישים. בתקופת הקורונה הוצאה לחל"ת וחזרה לעבודה חלקית בלבד. יש לה שלושה ילדים, והכסף פשוט לא מספיק. ימים הילדים שלי אין להם בכלל מה לאכול. היום חזרו ללימודים, אז חלק חזרו עם חלק דברים, חלק עם בלי דברים. ואת נמצאת לבד במערכה מאוד מאוד קשה. כאילו אנחנו גדולים, אנחנו יכולים להכיל את זה. אבל אצלי מדובר פה על ילדים קטנים שמאוד קשה לי. כמה את יכולה להגיד לילד אין? לא אפשר לראות ילדה בת 5 שנים שסתם מתעוררת בבוקר ואומרת, אמא למה את בוכה? אז אני אומרת, אתה סתם כואב לי הראש עכשיו, היא ילדה מה זה חכמה. אז לא אמא, את עצובה נכון כי אין לך כסף? ואמא לא חשוב, אם אין לך כסף אז אל תקני לי כלום. ואת שומעת איזה ילדה וילדים כאלה קטנים כאלה צנועים, ואת אומרת שהכי הכי מגיע להם, כאילו באמת שלא מגיע להם לסבול. וואו, אתה שמח שיהיה לנו דברים לקנות מהסופר? כן? משם ממהר הרחפן לבית הבא שבחולון, כאן מדובר באם חד-הורית חולה. החלוקה בעזרת רחפנים מקילה את העומס ומאפשרת ריחוק ושמירה על אוכלוסיות בסיכון, וכמובן חלוקה לחולי קורונה נזקקים. האמת תגיד את היום, גם אני לא מרגישה טוב ממש. בכלל, שמחה על כל העזרה. בשנים האחרונות עמותות רבות עברו לסיוע למשפחות נזקקות עד הבית. יש הרבה שלא מעוניינים להיחשף, להגיע שיראו אותם, מתביישים, אנשים שבדרך כלל היו אנשים שהיו תורמים אצלנו אפילו. עברנו לנושא של שוברים, שנותנים שוברים. תחומי הכסף פחות או יותר? 1,000, 1,500, תלוי מה מספר הילדים. בנוסף לזה מקבלים גם ארגז מצרכים, גם עופות, גם פירות וירקות. החלוקה ברחפנים היא עדיין בגדר ניסוי ומיועדת לאוכלוסיות מיוחדות. עם זאת, רחפן עדיין לא מחליף את החיבוק, התמיכה והחום שזקוקות להם משפחות רבות. אני ממש ממש מודה לך, תשובה באמת. בלעדייך לא היה לי שום דבר כרגע בחיים, באמת. תודה רבה. מאיה איידן, ראש השנה בצל הקורונה, חוץ מיוזמת הרחפנים המקורית, את תביא עוד יוזמות של סיוע לנזקקים שמספרם לצערנו הולך ועולה בעקבות המשבר. בכל שנה בראש השנה אנחנו ככה מתיישבים פה ומספרים על היוזמות של סלי המזון לנזקקים וחלוקת המזון בעמותות, והשנה על כל זה נוספה הקורונה, ואנחנו כאן במהדורה נביא את הסיפורים של היוזמות של העמותות ושל הישראלים היפים לקראת ראש השנה. כשיש עלייה של מאות אחוזים בפניות, יש משבר כלכלי כפי שאנחנו יודעים, ירידה בתרומות, ירידה במתנדבים, אבל הישראלים, אני חייבת להגיד לך, מתגייסים בהמוניהם. ומי שלא מתגייסת זאת הממשלה, שעדיין לא העבירה את התקציב המיוחד לעמותות, לחלוקת סלי המזון, 6 מיליון שקלים בסך הכל, סכום מאוד צנוע של כסף, ששר הרווחה מנסה לגייס בכל דרך ועדיין לא מצליח, אז אנחנו כאן נעקוב גם אחרי הסיוע שאולי יגיע, וגם אחרי היוזמות של הישראלים היפים לקראת החג. עם אחד עושה את החג איתנו כאן בחדשות 13. תודה רבה, מאיה.